אנחנו בעוד פרק, אבל הפעם לא של מיינקראפט, אלא של בלון סטילי 5. ואנחנו כאן עם סלב, תגיד שלום. מה קורה? אני אוכל פיצה. בגט. לא, טוסט. אני רמה 47 וסלב רמה 1, למרות שהוא היה ברמה גבוהה מאוד, זה נמחק לו. הייתי רמה 88, איזה רמה קשה זאת. כן, בגלל שהוא קנה טלפון חדש זה נמחק לו. וגם אמא שלי מחקה את המשחק. בואו נתחיל לשחק, יאללה סלב תסלח לי. אני וליאם, אם אני רוצה אני יכול להגיע לאיזה ראונד 200 לבד, נכון? כן, וביחד אנחנו נגיע אפילו לראונד 400. אולי. כבר הרבה זמן לא שיחקתי בזה, אז יכול להיות שלא נגיע לראונד גבוה כל כך. אני חורש את זה כמעט כל יום. אני רואה איזה סרטונים ביוטיוב. כי אני משעמם. אני ילד משעמם. לא אחר, אבל הבנתם שזה ערוץ חדש. כן. כבר כן צריך להזמין את ליאם. יאללה ליאם, כנס. יאללה, כנס. אוי, כן. כן, למה אני סודה? לא יודע. join the game. כן, אנחנו מתקרבים שאנחנו אוכלים פה, פשוט אנחנו גם לא אכלנו. פנקינו לעוגה שלי. ובסוף היא לא הגיעה. מחר אותו. טוב, מוכן ליאם? וכן, בוא נשים את כל מה שיש לי חינם. חכה, אל תתחיל, יש לי מלא דברים בחינם. איזה חרא, תסתכל. אין לי אפילו שיפור אחד לזה. חכה, אני אפוצץ פה את המקום בדברים. וכל זה אני לא אקח את זה, אני לא צריך. וזה לא בזבז לי אפילו שקל. אם שמתם לב. אוף, אין... בוא נעשה ככה. זה... אני חייב להגיד שזה הטוסט הזה טעים. יכול ליאם? לא יודע ולא אכפת לי. אתה דפוק אחי, אתה אוכל טוב, אתה לא יודע מה הטעם שלו. הוא טעים, אבל לא אכפת לי אם הוא טעים או לא. רגע, בוא נעשה... אני עוד לא סיימתי לשים פה במקום הזה דברים. כן חברים, היום אני בן 13 ואני לא צוחק, נכון ליאם? נכון. סתם, היום אני בן 800. לא צוחק. הוא בן 5. שום דפה, אל תגלה להם. לא לגלות להם מה, אתה בן 5? או שאתה בן שנה? שאני בן 4. אתה יודע ששמעו אותך. לא שמעו אותי. חברים, תגידו לו שלא שמעתם אותי. תגידו לו ששמעתם אותו. אני אשים את הקישור שלי למטה בדסקריפשן. אני אשים את שלו והוא את שלי. כן. זה מה שהוא התכוון לומר. אל תקראו לו, אני לא אשים את שלו בחיים. אז גם אני, ולידיעתך שמעתי את זה. אני יודע. ואל תדע שאתה סתום. בוא נשים אחד כזה כי אין לי מה לעשות. אתה חבר הכי מטומטם בעולם, שם בכל מקום. כן, אני עדיין לא גמרתי לשים את הדברים שלי, זה בחינם. סוף סוף יש את הנינג'ה. אני עוד לא גמרתי לשים את הדברים שיש לי בחינם. וכן, כל זה היה לי בחינם אם שמתם לב. לא בזבזתי שום שקל. רק דולרים. גם לא. אלק. לא בזבזתי כלום, שים לב. כל מה ששמתי בחינם. אני בזבזתי כסף רק על לספר כל מיני דברים קצת. לא בזבזתי על לשים. נו מה? חכה, אל תתחיל. מה? אתה יודע שאני עוד לא סיימתי? חכה. מה? די, סלב. די, סלב. מה, אני אוהב אותך. די, סלב. אני מנסה לשים פה. תפין. אבל
אני לא יכול בגלל שאתה כל שנייה מתחיל. ואז זה נגמר. נו, מה? די, סלים, די. מקווה שיש לי עוד אחד כזה. באסה. אחי, אתה מבזבז דולרים ואתה אומר שזה בחינם. כן, אני בקושי מבזבז פה. מה אתה רוצה? אני לא מצליח לשים. אין לי מקום לכלום. די, סלב, אל תתחיל, חכה רגע. נו די, סלב. לא עשיתי כלום. תראה, הם לא מגיעים אליי אפילו. בגלל שהם לא מגיעים אליי, יש את כל אלה פה. תמחור דברים אחד, אני רוצה לפוצץ כאן. לא רוצה. אתה כאן רוצה. אבל למה למכור אם בכל מקרה... אם אתה לא יכול לשים בצד שלי? אם הייתי יכול אז הייתי שם את... אז הייתי גונב לו קצת מקום. בסדר. תודה לאל. לא! נו באמת. חברים, רק שתדעו. אני ממש מת עליכם. אפילו שאני מתחבר כל כך, כי זה ארוז פאקינג חדש. תודה לאל. סוף סוף גמרתי. אבל מי שיצפה בי, מלך. הגיע הזמן לשפר פה דברים. שמת כמה דברים שמתי? וכל... וזה עדיין לא עשה לנו אפילו לוג אחד, שמת לב? מה? שכל הדברים ששמת אפילו לא עשו לו לוג אחד? כן, וזה די מוזר, כי בדרך כלל זה עושה לי מלא לגים. כנראה בגלל שאנחנו מכשירים טובים. כן, אני עם גלקסי 6. די ישן. אם נאמר. ואיזה אתה? שוב, תאמר לי. שכחתי. אני רציני. מה? שכחתי. תראה כמה כאלה אני שם. וואו, כמה דברים אני שם. נו באמת. בטעות שמתי חוואי בשום מקום. למה? בטעות. רציתי לשים דינוזאור. את הזה של הדינוזאורים שאני מפוצץ. מה? נסו אלינו. שישחק באמת. תראה כמה דברים שמתי, לא יודע איך הם הצליחו. אני עשיתי כאן כל העבודה. זה כל היום, תראה מה אתה שמת ומה אני. אני פיצצתי את כל הברזלים שלא פיצצה ברזל כמעט. נכון, כי אתה לא נותן לי. אם לא היית שם כלום הייתי מצליח לשרוד ככה לבד. כן, תראה כמה דברים. אתה לא מצליח לחיות בבית שלך לבד, אתה מצליח לבד כאן. סתם לא, ליאם אחלה גבר, נכון ליאם? ספר לי כמה אתה גבר. כן, השיא שלי פה זה לשרוד 100 ימים. 100 שלבים. כן, 100 ימים כזה. סתם 500. הנה, רק אתה. והשיא באמת, כמה שיכולים להגיע אליו, זה השלב האמיתי, זה 800. רק שתדע. ידוע. לא ידוע, אתה לא יודע. תראה גם הדינוזאורים. סתם אחי. כי הם לא עוזרים בכלום, רק שתדע. למה לא? הם לא עושים כלום. בוא מי שיכול להגיד לנו מה הם עושים, מי שיודע, כן? מי שיודע בבקשה, תודה. לבומבר. קניתי את הבומבר, את זה של הבומבר הזה.
אני עכשיו רק התחלתי לשחק נורמלי. כלומר, אני אספר דברים, כמו ששמתם לב. נו מה? יאללה. חברים, ברור שאני יותר טוב מליאם, בגלל זה אני אעלה לכם כל... יודעים מה, אני אעלה לכם כל יום בגלל שבחופש הגדול כמעט כל יום פנוי. לא מבטיח, לא מחייב. אל תחייבו אותי עכשיו כי יש שנים שאני יוצא לבלות עם חברים וכל החברים. בבקשה, אם אתם רוצים עוד סרטון שלי מצוין, בבקשה תגיעו ל10 לייקים, לא בקשה גדולה. בגלל שאני ארוץ מפני שאני לא מצילמתי הרבה זמן. תאמני לך אבא שלי שאתה חשנה. חברים, זה האבא שלי. What the fuck, איפה הסרטון לעזאזל? what the fuck, לא ראיתי את זה. מה? לא צילמת? לא, אני מצלם. חברים, אני לא מבקש מכם שום לייק, אני לא מחייב, לא כלום. אני רק רוצה... רגע, אמרתי פאק, רגע, הפרעתי מילה. אני רק רוצה שתעשו לי כמה סאבים קטנים בשביל לעודד אותי